לקראת הסוף, ואורון אומר לי, טוב שלומי, תודה על הנתונים, אני אחשוב על זה וקם ללכת. טוב שלומי, תודה על הנתונים, אני אחשוב על זה. כן, מבטיח? וקום ללכת, ותצא, חכה, עוד פעם. קדימה. טוב, שלומי, תודה על הנתונים, אני אחשוב על זה, ואני בקשר. כן, אוקיי, אתה תתקשר? אולי. מבטיח? אולי. פחות מדי, יותר מדי או מדויק? פחות מדי, אוקיי. נכון שזה נראה רע? אוקיי. טוב, עכשיו אני אראה לכם את הצד השני של המטוטלת. בסדר? אוקיי. טוב, שלומי, תודה על הנתונים, אני אחשוב על זה, ואנחנו נהיה בקשר. תודה. כן, לא סיימתי צ'אט. אם הייתי צריך לבחור בין הראשון לשני, במה הייתי בוחר? ברור שבשני. זה עוד יש לי סיכוי, אבל גם זה לא נכון. זה ה-too much. יש סיכוי שמההלם עוד יקנה, אבל מה יקרה לי אחרי זה? אחרי זה הוא יתחרט, בסדר? יפה, אתם הולכים לתרגל את זה. תקשיבו, זה כל כך חשוב התרגול הזה. עכשיו אני הולך לעשות את זה מדויק. טוב שלומי, תודה על הנתונים, שמעתי, אני אחשוב על זה ונהיה בקשר. ותקומי. רק עוד דקה. אחלה, תקשיב. יש נתון מפתח לפני שאתה הולך, שמאוד חשוב שאתה תבין אותו, בסדר? כי בנקודה הזאת, הרבה פעמים יש את הנטייה ללכת, אבל אתה כל כך הרבה זמן רוצה לעשות את הדבר הזה, ועדיין לא עשית אותו וזה לא סתם. בוא תגיד לי, מה עדיין עוצר אותך? השארתי אותו במחירה.